הידוע, כשיהודי אתיופיה רצו לעלות לארץ, היה פה דיון הלכתי גדול. כי יש הרבה בעולם שטוענים שהם יהודים. אז היה דיון, הם באמת יהודים, צבע האור שונה, האם יש איזו הוכחה? מרן הרב עובדיה יוסף ישב ודן וליבן, בדק היסטורית, בדק בספרי ההלכה, פסק שהם יהודים. ועל פי הפסיקה שלו החליטה ממשלת ישראל להעלות אותם לארץ. הבעיה היא שאין קשר בין ממשלת ישראל לממשלת אתיופיה. ביקשו ממשלת אתיופיה שישחררו את היהודים, הממשלה לא הסכימה. לא מוכנים לשחרר את המדינה קצת עוינת לישראל, לא מוכנים. ממשלת ישראל פנתה לממשלת ארצות הברית שיפעילו לחץ על ממשלת אתיופיה שירשו לישראל להעלות את יהודי אתיופיה לארץ. בארצות הברית לא התלהבו מהרעיון הזה. כי גם להם יש עניינים מדיניים מממשלת אתיופיה. הם גם ככה צריכים לבקש מהם כמה בקשות. יוסיפו גם את הבקשה הזאת, זה יבוא על חשבון בקשה שלהם. כמה אפשר לבקש מדינה ממדינה? ומה אכפת להם מיהודי אתיופיה? ממשלת ישראל לחצה, אז הוועדה שממונה שם במשרד החוץ האמריקאי התכנסו יחד כדי להחליט האם להיענות לבקשה הישראלית או לא להיענות לבקשה הישראלית, כי זה בא על חשבון האינטרסים האמריקאים. והיה שם ויכוחים ודיונים, היה אחד שישב והקשיב ושתק מבין כל חברי הוועדה, וראו בחוש, מבחינה מספרית, מספר התומכים ומספר המתנגדים בדיוק 50%, 50%. במילים אחרות, האצבע של מי תכריע את הכף, האצבע של זה שיושב ושותק ורק מקשיב לכל הוויכוחים. אז בשלב מסוים השתתקו כולם, אמרו טוב, מצינו, אתה עכשיו אמור להכריע. הוא אמר, אני רוצה לספר לכם סיפור. אבל קודם אני אקדים שאני תומך בעמדה של אותם שאומרים כן לדרוש מממשלת אתיופיה להעלות את כל היהודים לארץ. והוא לא יהודי. אבל הוא סיפר כך. הוא אומר, לפני כמה שנים הוא חזר מהעבודה לבית, הוא שומע צפירות, אמבולנסים, מכבי אש, התקרב, חשכו עיניו. הוא רואה את הבית שלו עלה באש. והמון אנשים מסביב נכנס ללחץ נורא, אמרו לו, אל תדאג, ברוך השם, כולם ניצלו. אשתו הצליחה לצאת בכוחות עצמה, שני ילדים נשארו בפנים, ילדים קטנים, ואף אחד לא רצה להתקרב, להיכנס להציל אותם, הבית אפוף להוות, מי יסכן את החיים שלו. לפתע, בא יהודי עם צבע אור שחור, יהודי מאתיופיה, אחר כך התברר, שהוא נכנס, שם על עצמו סמיכה מלאה במים, נכנס לתוך הבית, חיבק את הילדים, הוציא אותם, ממש סיכן את החיים כדי להציל אותם, לא קרה לו כלום. אז הוא אומר, אני ניגשתי אליו, לחצתי לו את היד, והודיתי לו בחום שאתה הצלת לי את הילדים. אמר לו, אני לא מבין איך עשית את זה, אף אחד פה לא היה מוכן לסכן את החיים. אמר לו, אני יהודי, ואצלנו בתורה יש ערך גדול לחיים. ואני כך למדתי מהרב שלי, שצריכים לעשות הכל כדי להציל חיי אדם. וזה לא משנה יהודי או לא יהודי, אני אעשה הכל להציל כל אדם. אז הוא אומר, יהודי אתיופי הציל את הילדים שלי, אני לא אצביע בעד יהודי אתיופיה. ובזכות ההצבעה הזאת, כל יהודי אתיופיה עלו לארץ. בואו נחשוב לעצמנו. אותו יהודי מאתיופיה שהיה בארצות הברית באותם הימים, והלך סיכן את חייו להציל שני ילדים. הוא העלה בדעתו שכל יהודי אתיופיה יעלו לארץ בזכותו. הוא לא חשב על זה. אבל שלח לחמך על פני המים, ברוב הימים תמצאנו. אתה לא יודע מתי, אבל הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים, וכשמגיע הזמן, הכל קורה לטובה ולברכה.